כאילו, עשינו 3 שלבים בקיצור. שלב ראשון זה שלב שהוא בהתחלה עמד בשביל העבד. שלב שני לא כתוב בגמרא, אפשר לבאר ששניהם עומדים, אפשר לפרש שני מילים. שלב שלישי, זה השלב השלישי האחרון, זה השלב שכבר שואל את הגמרא. מה השאלה עכשיו, באמר מור, כאילו, שואל את הגמרא, באמר מור, אולי נגיד יותר, רש"י אומר שם, פירוש, אמר מור, אומר רש"י, והבא לך לא כבוד, איך יעביד? מה יעשה? בא לך לא כבוד. מה רש"י רוצה? רש"י רוצה. הבא לך לא כבוד, מה יעשה? מה רש"י יקשה לו? רש"י קשה לו, מה אתה שואל? ואמר מור, בסדר. אין ברירה, אני לא יכול. מה שאלה ואמר מור? כאילו זה הלכה פסוקה שצריך לעמוד. לא יכול. מי שיכול, לא יכול. אומר רש"י לא, שאלת הגמרא לא דרך שאלה של בעיה, יש פה בעיה. הגמרא אומרת, יש איזה עצה? שואלת הגמרא, יש עצה? הבא לך לא כבוד, איך יעביד דקאי? זה ככה, זה פשוט. נפריח עוד אבז אולי? אין אבז, לא אין אבז. בסוף. לא מעילה לה בכוס. הוא צריך לשבת, הוא צריך לעמוד. ככה אומר רש"י. אבל ביד רמה שלו, הביא פירוש, הוא אומר פירוש מעניין. הוא אומר שכיוון שהוא קם, לכבודה, מרים יישב, לא עיל גם מה שקם. זה מפריע, או תשב. נראה שהוא לא עשה שום דבר. לא עשה שום דבר. אמרתי, לדבריו יוצא דבר פלא גדול. לפי דבריו יתשים אחד. הוא יודע קם, כמו שהיום. כולם קמים, יושבים. הוא אומר, לא, עשה כלום. כאילו אומר, יותר מזה לשון שכאילו ביזה אותם. מה אתה? שב, מה אתה יושב? צריך לעמוד כל הזמן לשם עומד. אבל לכן שאלת הגמרא באמר מור, מה הועילו חכמים בתקנתם שעשית אבזה או לא אבזה? אין שום תועלת. תגיד נייד, חייב לשב, תשב מהתחלה עד הסוף, אין שום תועלת. או תשב או לא תשב, אבל אתה עשית אבזה ואחר כך יושב. תהיה גרוע. זה גרוע. לא יודע, נגיד לא יותר גרוע, אבל אין תועלת. אין תועלת. אתה רואה מפה שצריך להישאר עומד. לא, זה פשוט צריך שעומד ראייה. זה לא צריך ראייה לזה. צריך עומד... ואין לזה גבול. אין לזה גבול, כן. אבל השאלה היא, זה לפי הרמה כותב דבר תפוח. אין השכל סובל אותו. ומה יש אם אני עומד, זה יושב, עד כדי כך שזה שאומר, לא כי לא הרוויחת כלום לא עובד. תגיד בסדר, לא כל כך עשיתי לך כבוד שלם. ועשיתי לך קצת כבוד. עכשיו, אם אני אקום לפניך ויושב, אתה לא תרגיש כבוד, יש כבוד, אתה יכול לא. פעמים גם הוא לא יודע, צריך לשאר כל הזמן עומד, אז מה יש זה? זה כל כך עד כדי כך, אבל כלום, למה זה? שזה, ראיתי, שחקר המנחת שלמה, שלום, הוא חקר בזה, אומר, מי צריך לה? נגיד עכשיו, יש בית הדין, שבאים לבית הדין, יש דיין. יש גם סקרנים שם, יש אנשים, באים לראות מה יהיה בסוף. יש אנשים בטלנים, אין להם מה לעשות. נלך נראה מה הולך. ריב, מטיילים שם. לא, סקרנים, עיתונאים, לא יודע מה. הם צריכים לדעת מה הולך פה, מה יצא פה. הם שם. אבל הם אנשים טובים, כשרים. הם יושבים, פתאום רואים כל העניין הזה עם האבא, שזה יעבדו כל הזמן. אין להם כוח, אנשים בהם באו רוצים לראות דבר יפה, וזה צריך לעמוד כל הזמן, רק על הדיין זה נאמר, למה רק על זה? אומר הרב, חידוש גדול מאוד, אומר שכן, זה רק על הדיין, לא על אחר. למה? אומר דיין, אתה באת בשבילי, אתה באת, ואני שער עומד, אז כולם רואים שאני כאילו, אתה עומד בשבילי, אתה יכול לשבת, למה אתה עומד? בשבילי אתה עומד. כאילו זה ביזיון בשבילך, ואני לא עומד, ככה חידש הרב. כל החכמים לא הבינו ככה. יש כמה גדולים, עובדיה יש לו, בעומר, יש כמה, כולם הביאו את הראייה כאן מהגמרא, ואף אחד לא הבין כמו שהבין הרב. הוא מחדש חידוש גדול, הוא אומר שהפשט הוא בגמרא שרק על הדיין נאמר זה, לא על אחר. אז אמרתי אולי קצת סיוע לדבריו, מדברי הרמה, קצת סיוע לדבריו. לפי דבריו יותר יהיה מובן הרמה. הרמה אומר כאן זה ביזיון, זה לא דומה לעלמא. בעלמא אם עמדת וישבת טוב מאוד. אבל כאן אתה עושה לו ביזיון לאדם הזה. למה עושה ביזיון? קמת, עמדת, ירגישו כולם שאתה לא... חזר הקהלה להגיד, כיוון שהוא בעל דין, ואתה דיין, מרגישים שאתה משועבד לו. אתה משועבד לו והוא יושב ואתה עומד, אז זה מבזה את החכם, מבזה את הטוב. כאילו ככה, זה
קצת ראיה, לא אמרתי ראיה גדולה, אבל קצת כאילו לפי הרמה יותר מיושב הדבר, אבל לפי הרב אויר, יותר מיושב. אבל למעשה, זה פשט הגמרא לא משמע כמו קוראים. פשט הגמרא משמע שבאמת גם כל מי שיהיה צריך להישאר עומד כל הזמן, בין הדיין, בין אחרים, זה פשט הגמרא. ולכאורה למדנו מכאן יסוד שכל הזמן צריך להישאר עומד בתחילה ועד סוף. אמרתי כבר שצריך גבול, איפה הגבול? צריך לעשות איזה גבול, אפשר, אם הוא יישאר עומד כל הזמן, הוא התפקיד שלו, אומר חזק. כל הזמן עומד, אתה צריך להישאר עומד כל הזמן, זה לכאורה לא הגיוני. שזה נבוא לבעל שבולע לקט. קודם כל יש שולחן ערוך, זה שאתם לומדים עכשיו ממש. כן. שולחן ערוך כתוב, שאם רבו עולה לתורה, אתה לא צריך להישאר עומד כל זמן זה רשות אחרת, כן. אבל לא הגע. עכשיו הנה יש רשות כמה אחרת. פרטים. לא, בסדר, אבל, נכון. אבל יש כמה סברות, זה נכון. מה הטעם שרבו עמד לתורה? המרן כותב, אתה לא צריך להישאר עומד כל זמן שהוא עומד. מה הטעם? יש בזה 3 טעמים. טעם אחד, זה כמו שאומר, אולי מדובר בעלה לתיבה, מקום גבוה, אבל לא כל התיבות גבוהות. בית נשיא. לא גבוהות. הוא עמוק פעמים. צריך למצוא גבוה 10, 4, רשות אחרת. לא תמיד יש רשות אחרת. פה אין כזה. פה אין. אבל פעם היה כמעט בתי כנסיות ספרדים, כולם היה גבוה. אבל ספר תורה עצמה תמיד במקום אחר. כן, ספר תורה עצמה זה תמיד מקום על הטבע, זה נקרא מקום אחר. לא תמיד. לא? לא תמיד. פעמים שזה אין לו גובה 10 אחר 4. מה זה? לא, אם יש גובה 10. זו על סרט. לא, הוא אומר תמיד. כן, תמיד לא תמיד. הטבע עצמה, אין 10? לא כן, תמיד. הכוונה שלו, הוא לא יכול לשים... אתה מתפלל בכותל המערבי? כן. הרבה פעמים יש שם שולחנות. שולחנות זה יש כמו להם, זה. כן, לא זה טבע. זה לא גבוה 10 אחר 4. זה גבוה. גבוה זה 10, 10. אבל אין לו מחיצות. זה לא טוב? לא שלא טוב, לא רע וטוב. זה לא רשות. לא רשות אם אין לו רשות, צריך מחיצות. אין לו יש לו מחיצות. 4 רגליים, זה אין מחיצות. גוד אחיד. אין לו מחיצות. גוד אחית, לא, אין. לא עושים אין גוד גוד אחית. אחית. אין, לא ידענו, אם שמים לא על הגיע השולחן, עד 3, שמים על השולחן, לא ידענו שצריך להיות לו... לא צריך, אבל תשב, יש לך בעיה. כן, על זה אנחנו... עכשיו אני דן, אני עכשיו אומר לך, בא לקראת. אם זה עומד, זה בדיוק הדיון שלנו. למשל, אם נגיד סברה שכל זמן שהוא עומד אתה צריך לעבוד, כן, אם יש לך שולחן כזה, היו החכמים, הייתי דובר החכמים שהיו בכותל המערבי, שהיו מקפידים שיהיה שולחן עם כל... לא מה זה כותל, אין לו... אין להם. אין להם מחיצות. צריך צריך מחיצות עד למטה. אם יורד, לא יורד לתוך 3, זה מחיצה שהגדיים בוקעים בה, אין להם מחיצה. זה צריך לרדת תוך 3 עד לבוד. עד הסוף. עד לבוד. אם נשים מפה, בסדר מפה? יורד זה למטה? מחלוקת פוסקים. הולך ובא. כן. לא, תקשור אותה. אותו עניין של סוכה. כן, גם סוכה, כן. לא אותו עניין. למה? אותו עניין. סוכה זה בחוץ, אז זה לא יכול לעבוד. אבל בבית יש מחלוקת מגן אברהם, חזון איש, כמה גדול העולם. אם זה בתוך הבית, הוא עומד בצד הבית. אתה מתייחס לזה כאילו אין כאן מחיצות, או כאילו יש מחיצות. מחלוקת. אבל זה לא, עכשיו אני אומר, נגענו עכשיו, יש רשות אחרת. מה זה רשות אחרת? זה רשות, דין של רשות. אם אין לו דין של רשות, זה לא מועיל. גם יהיה גבוה 10 אחר 4, אבל בתנאי שיהיה לו מחיצות. יש מחיצות, זה הייתה רשות אחרת. אין לו מחיצות, לא חשיב רשות אחרת. אז עכשיו, אם רבו נמצא במקום גבוה, זה הרשב"א כותב. למעשה זה הרשב"א, תשובת הרשב"א, כתב שאם רבו נמצא במקום גבוה, רשות אחרת, על בלקון, נו, הלבנון ענדון. כן, נגיד למשל אתה נמצא למטה, למעלה בבית למטה, אתה לא חייב להישאר עובד, למה? כי זה רשות אחרת, אביו רשות אחרת, הוא רשות אחרת, פטור. זה אחד, אבל לא, כמו שאמרתי, זה לא, פשט מרן לא ככה. מרן לא הזכיר את רשות אחרת. יש רצו להבין מכאן, פרי בגדים, לבקי ויגר, שלום, הם כתבו, רצו ללמוד מכאן, שהטעם של מרן, בגלל שזהו העמידה שלו. זה העמידה שלו, זאת אומרת, זה מצב כזה, זה כמו יושב. כמו שהזקן יושב. אם הוא יושב, אתה צריך לקום, לא צריך לקום. זה הישיבה שלו.
זה הישיבה שהוא על התורה. אז זה הישיבה שלו. שהוא על התורה. על התורה, זה גמרנו, זה עכשיו הוא לא הולך ל... הוא יושב. הוא יושב, למה? הוא לא... הוא עובד בשביל משהו, אני לא יודע, דווקא כשהוא עובד, יש לו איזה סיבה, איזה משהו. אבל פה אין לך סיבה. מה תגיד, מה ההבדל בין הגמרא ובפרשת שבועות? צריך להגיד, שמה, הוא מצד האמת היה רוצה לשבת, הוא לא יכול לשבת. פה, בשביל כבוד התורה, הוא רוצה לעבוד. שמה האישה רוצה לשבת, מה הייתה על זה? מצד הדין, הדין מונע אותה. היא לא רוצה, אין לה משהו עניין לעמוד. אין לה עניין לעמוד. רק היא בעל כוחה עומדת. היא באה לדין וחייבים אותה, חייבים. גם זה פה בעל כוחה עומד שהוא לא, על התורה. זה כבוד התורה. בעל כוחה, הוא לא יכול לשבת. לא, זה כבוד התורה, אני רוצה לכבד את התורה. אני קם בשביל לקיים אותה, אני מכבד את התורה. ככה להגיד לפי השיטה הזו, מה לעשות? יכול לשב? לא. אני רק עובד ליישב את השיטה, עדיין לא גמרנו. רק מה ישיבו, רבי עקיבא איגר והפרי מגדים הבינו מהדין הזה שכמה שהוא עומד, עומד. אבל כל זה דברי רבי עקיבא איגר והפרי מגדים, רבי עקיבא במקום, על השולחן ערוך. זאת אומרת, אתה כותב את זה, ומכאן ראיה שהוא נחשב כאילו יושב. כאילו יושב. כשהוא יושב, גם כשזקן יושב, ואגב נגיד את הדין הזה, כי זה חשוב גם כן. גם כשהזקן הוא יושב, לא כל יושב אתה צריך לא לעמוד לפניו. פעמים גם יושב אתה צריך לעמוד לפניו. איך זה משכחת לה שהזקן יושב אתה לעמוד לפניו. כיסא גלגלים. רכוב, יפה מאוד. רכוב, הוא יושב על החמור. הוא יושב על החמור. החמור, הוא עובר עם החמור, אתה צריך לעמוד. הוא יושב. אבל מכיוון שהוא רכוב כמהלך, כל שעה ושעה, אפילו שהוא רכוב כמהלך, אבל הוא מלך, אבל הוא יושב, לא אכפת לנו. יוצא שזה לא תלוי רק במצב של ישיבה. זה תלוי במצב של, אם זה מצב שזה המקום שלו או לא המקום שלו. אם זה לא המקום שלו, הוא מהלך, אפילו שהוא יושב. צריך להגיד שכאן, שהוא בא, עומד בספר תורה, לפי שיטת הפרי מגדים, והרבי עקיבא איגר, שהוא יושב בספר תורה, אז המצב הזה זה מצב שזה המקום שלו. גם שזה המקום שלו, לא צריך. אבל בספר שבולע לקט, שהוא המקור של הדין הזה, כותב דבר מעניין מאוד. שאלו אותו, את השאלה הזו, הוא אומר, בוא, זה המקור של הדין. שאלו אותו אם הוא עולה לספר תורה, רבו עולה לספר תורה, צריך לעמוד או לא. אז כותב שמה לא צריך לעמוד. למה לא צריך לעמוד? הוא אומר שאין כבוד הציבור. אין כבוד הציבור שאתה תכבד את הרב שלך וכולם הם לפני הציבור. זה כמו פוגע בציבור. זה לא כבוד הציבור. אבל מעניין מאוד. הביא את הדין שיש, אם יש רבו. אם יש רבו לפניו. רבו. יש רבו. ויש עוד תלמיד, 3 כאילו. הרב הגדול. ויש לו תלמיד, יש עוד תלמיד של התלמיד. ובא עכשיו האמצעי, אומרים לו לתלמיד השלישי, הוא לא, אל תעמוד, למה? אתה פוגע בכבוד הרב הגדול, אל תעמוד. אלא אם כן רבו חולק לו כבוד. אבל לא חולק לו כבוד, לא יעבוד. הוא אומר, גם כאן, הציבור זה כבוד ציבור. חידוש גדול מאוד. הוא אומר, כמה שזה כבוד ציבור, אין זה מכבוד הציבור שאתה תעמוד ותכבד את הרב שלך, אנחנו עומדים, זה כאילו מפריע לנו, כמו אחד שהוא... גם אמרנו את זה שהוא מתפלל ליד רבו, אמרנו במה דברים אמורים ביחיד, אבל בסיפור מותר להתפלל ליד רבו. אותו חילוק, כן, עשינו את זה. זה המקור, זה אותו מקור. זה המקור. עכשיו... זה החכם, ואני יושב על יד החכם, והרב עומד בחזרה. ביחיד, אבל בסיפור מותר לו להתפלל ליד רבו. אבל כל הטעם שהוא יתעכב בגלל... לידו, לא אחורה, לידו. ככה. לידו. באופן שאין חשש הזה. כן. אז זהו, אז עכשיו, לשון שבולע לקט, אם נלמד אותו כפשוטו, יש ראייה בדיוק הפוכה ברבי עקיבא איגר. בדיוק הפוכה ברבי עקיבא איגר. הנה אתה רואה שכל הסיבה, למה הוא היה צריך שבולע לקט להגיד את הטעם הזה? יגיד שבולע לקט, אתה לא צריך לעמוד לפניו. יש דווקא מנהג גדולה. למה? הוא יגיד לי, זה המקום שלו, גמרנו, זה המקום שלו. למה הוא אומר שבולע לקט בגלל שזה לא כבוד הציבור? מה יש דווקא מנהג? יש דווקא מנהג עצומה. מה יהיה אם הוא רב של כל הציבור?
נגיד, ראש הישיבה שלהם, כולם קמים. חכם שלהם. פה אין פה, אתה יכול להגיד, אני נוגע בכבוד סבור. כולם חייבים בכבודו. כן? כולם חייבים בכבודו. לפי סוטה. לפי זה, שבולי הלקט צריכים לעמוד. הבא שבולי הלקט תפס טעם. למה, אלא זה משמע שבולי הלקט מבין. אין סברה, זה נחשב עומד כל הזמן. זה נחשב...